שלום בנים בנות, תלמידים תלמידות מכניקה ניוטונית, כרך בית כבידה, בעיה 26. מסתו של לוויין וסטוק אחד, ששוגר לחלל את קוסמונאוט רוסי יורי גגארין, בשנת 1961. אני רוצה להסיב, ב-12 לאפריל. היה 4,725 קילוגרם, כולל מסה של גגארין. רדיוס המסלול היה בקירוב 6,790 קילומטר. חשבו את גודל מהירות הלוויין ואת האנרגיה המכנית כוללת, יחסית לאינסוף של לוויין ותנועתו סביב הארץ. אבל לפני שאני מתחיל לפתור את הבעיה, אני רוצה להראות כמה דברים. קודם כל, זה לוויין הראשון עם קוסמונאוט הראשון בעולם, יורי גגארין, וסטוק אחד. הנה, זה יורי גגארין. ודווקא בנוסף אני רוצה להראות משהו. אוקיי? זה משהו מעניין, אני הייתי ילד. ואני זוכר עד היום, כי פתאום ברדיו כולם מתחילים לשמוע דבר הבא. ככה תמיד ברוסיה, בברית המועצות שעבר, תמיד שידור עם המוזיקה הזאת, שידור כאילו הכי חשוב. זאת אומרת, קורה משהו, מה קרה אם אנחנו שומעים את זה? ופתאום אנחנו מתחילים לשמוע. Говорит Москва, говорит Москва, работают все радиостанции Советского Союза. Передаем сообщение ТАСС о первом в мире полете человека в космическое пространство. Шидура еще в Амру Шарусим. ברית המועצות עושה דבר כזה שאף אחד בעולם לא עושה את זה. קוסמונאוט הראשון בעולם. אוקיי, עכשיו מה? ממשיכים לפתור בעיה. אין מה להגיד. הנה, כתבתי הכל מה שנתון. כדור הארץ. וסטוק אחד, עם הגגארין, הנה גגארין פה, הנה, אוקיי, זה המרחק ממרכז כדור הארץ עד הווסטוק אחד. נו, מה יש? מה שאנחנו יודעים? כוך F G M M חלקי ארבע שנייה. כוח סיבה לתאוצה, זאת אומרת G, M, M, חלקי 4 שנייה שווה M, ותאוצה V בריבו חלקי R, M, M, R, R. ומה נובע מכאן? שהמהירות שאנחנו מחפשים זה בעצם שורש מ-G, M, חלקי R. נכון? בוודאי שכן. אני כמה פעמים הסברתי על הטריק הזה, M פה זה מסה של כדור הארץ, כמובן. מסה של כדור הארץ, אפשר להוסיף פה E. אבל, מה אנחנו יודעים? אם זה גוף נמצא על פני כדור הארץ, עליו פועל כוח הכובד, MG, נכון? אז MG וכוח כבידה עולמית, G, MM,
хилькей ар барибо. Поше арзе радиус шелькадурарц. Масот мецам цемем. Вемикана нахну раим ше джи ар башния. В джи эм шелькадурарц ато давар. Тот амарат бецем по не холь лершом. Джи ар башния. Ай фоше арзе. Кому ван радиус шелькадурарц? Вехилькема. Мерхак, как вы каха, давка мед мянен, или вдруг, а им по, а там проблема там берут. Буванши, кому ванши кен, а вот мянен ли вдруг, вы седер, окей, а с мацхилим вас от хишув, вы им атем асим хишув, к моше царих, а там кому ван микаблим, мис пар, коров, лешева, никуда шмона, километр башня. יותר מדויק 772 קילומטר בשנייה. בסדר? אז עניתי לשאלה א', בואו נמשיך. אבל שימו לב, לפני שאנחנו מתחילים בשאלה ב', כן? אני ארשום פה שבי בשנייה, בי בשנייה זה G M חלקי R. זה מאוד מאוד חשוב. אוקיי, נו מה קורה? שאלה ב', אנרגיה מכנית כוללת יחסית לאינסוף של לוויין בתנוע סביב הארץ. נו יפה, בואו נתחיל לעשות את זה. איזה יופי, כיף לפתור פיזיקה בערוץ הכי טוב בעולם, ערוץ אלי גור. ילדים חמודים, מה, אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי? מהר להירשם, ולא שחכים לתת לייק. תודה רבה, כל טוב, להתראות.